על ידי שאתה תיתן דוגמה אישית טובה, על ידי שהוא יראה שאבא שלו בא על דרך ארץ, בא על יראת שמיים, אבא שלו מתפלל בכוונה, אבא שלו מתפלל חצי תפילה והולך באמצע, אבא שלו מקפל תפילין בעובה לציון ובעלון שבח נותן נגחה ויוצא החוצה, אבא שלו לא מפטפט באמצע קריאת התורה או באמצע קדיש וקדושה, אבא שלו שומר על קדושת בית הכנסת, קדושת הפה, קדושת האוזניים, העיניים, הוא חי כמו יהודי, אבא שלו יש לו כבוד האדם, הוא ניגש לכל אדם בסבר פנים יפות. ככה הילד הזה ילמד. אם הילד רואה את אבא שלו חורני, ואמא שלו חורנית, והבית כולו מתנהל כך, מה יעשה הנער ולכתה? זה מה שהוא גדל, זה מה שהוא למד. זה הכל. זה מה יש. ילד רואה מעתיק. הוא אין לו דעות קדומות. הוא נולד, הוא כתוב בנייה חדש. מה הוא רואה? הוא מעתיק, הוא מצלם. זה התמונה, זה הוא לוקח איתו. זה הוא לוקח איתו. ואמא שהיא בהיריון, אז היא רואה תמונות בהיריון שלה, הילד מתוך הבטן מתפעל, והוא יוצא ככה. זאת אומרת, החינוך מתחיל כבר זה מתחיל עוד הרבה לפני, אבל בואו נדבר, אתם יודעים מה, רק על ההיריון עצמו. מה שהאישה עושה ומה שהאישה רואה. כתוב שמאוד מאוד האישה תיזהר בהיריון, בזמן ההיריון שלא מסתכל על בעלי חיים טמאים וכו'. זה משפיע רע על הילד. דברים שצדיקים היו רבי יהושע בן חנניה אשר שרי הולדתו. מה היית עושה אמא שלו? מגיל קטן שם אותו לשמוע דברי תורה בית המדרש. מה הוא מבין מהחיים שלו? תינוק. בוכה בתוך העגלה. כן. כן. איך כתוב שם? ראשית הריסותיכם. מההריסה. מההריסה, איך שהוא בעריסה, ראשית הריסותיכם, קודש לשם. אז תשמור עליו, תעשו את הקודש לשם כבר בעריסה. שמור על הילד. שיבין מה זה קדושה מגיל קטן. שירי שבת, הוא שומע את אבא שלושה, אתם יודעים, הרב שחר, אבא שלנו, הוא שחתו יגן עלינו, אמר. אמר, שירי שבת, זה דבר עצום. והוא כך במילים האלה אמר. אתם יודעים, הרב שחר יש לו בן שהוא לא כזה דתי. אז הוא אמר שזה קרה בגלל שהוא לא היה שר שירי שבת. הוא אומר על עצמו, אם הייתי שר שירי שבת, הוא לא יוצא ככה. שירי שבת, מגניטים את הילד לכיסא, נותנים לו יראת שמיים. אני אומר לכם,